היה פה הסבר לפני כמה שבועות. אני אעשה את הכל כדי לא להסביר שום דבר שהסבירו בהסבר. איך אתה יודע מה הסבירו? הוא היה פה. אני מנסה היום לדעתי לגוון לכם קצת, הייתי בסרט של אברהם אש, אני מוכרח להודות, כן? אני מודה לו על מה של המפעל האדיר שהוא עושה. אגב, זה הבחור הזה הקטן שקרה, הרזה הקטן הנמוך, שעומד כאן בצד, בעל הכלים. ובכן, אני כן אגע במהירות בתצפית נוף, אני אשמח לקבל איזשהו מקל, איזה קשה. אוקיי, העמק הפורש מתחתנו, עמק הילון, קרקעות נפלאות, 500 מילימטר גשם בערך בשנה, אליו יורדים אשדות ההר שנמצאים מצד ימין, כל הרי יהודה משתפלים, הכמר משתפל לפה, ומולנו שרשרת של יישובים שהשמאלי שבהם אנחנו רואים את מודיעין. אחרי זה, כלפי הירידה הירוקה, מכבים רעות, שמיד אחריהם מופיע הכפר בציר? בציר, אחריו בית נובה, כן. נובה, בית? בית ליקיה, סליחה. אוקיי, בית ליקיה, כאשר אני פספסתי בדרך, מעבר למדין ומכבים רעות, מעבר לשטח הירוק הבולט, בין מכבים רעות לבין מודיעין, רואים את מודיעין עילית, את כל העיר הלבנה. למעלה. קריית ספר. דווקא יש חורה. עכשיו, כשאנחנו עולים, מזהים עלייה הדרגתית בשיפולים, שעולה לכיוון ההר. על בסיס העלייה הזאת נמצא מעלה המפורסם של בית חורון, כאשר ממש מצפון לנו נמצא בית חורון תחת בית חורון התחתונה, וימינה ממנה אנחנו יכולים לראות כבר במעלות ההר, אתם מזהים את היישוב, אתם מזהים את הפיתול של גדר ההפרדה ימינה מהיישוב פה. איפה? ואם אנחנו ימינה מהיישוב רואים דרך עפר לבנה, כן. שאחר כך היא מתפתלת יותר גבוה על ההר, דרך עפר לבנה מעליה לכיוון ההר למעלה מזהים יישוב. יש שם גם אנטנות כאלה, עמודי חשמל. המקום הזה זה בית חורון עליון, זה בית חורון היהודית ובית חורון אלפוק שנמצאת למעלה. אז בהמשך זה גבעת זאב? ימינה ממנה נמצאת גבעת זאב, אני לא יודע אם אני אגיד שאני מזהה בפירוש את גבעת זאב, כי צריכה להיות שם באזור. רואים קטע של 443. כן, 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 רואים את 443, עולה מי שמצליח לזהות, הוא עולה שם למעלה. טיפה חצוב. עכשיו, יש כאן, הדרך שדיברתי עליה מקודם עולה כאן בתוך העמק, מטפסת לכיוון בית הור אל תחת ומטפסת לכיוון בית אל וגב ההר שם למעלה. אם אינני טועה, אנחנו רואים הר גבוה ממש מצפון לנו, אנחנו רואים הר גבוה טיפה יפהפייה 770 של? 770 של? של הרבי. חרשה. אוקיי, חרשה. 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 ג'בל חרשה, יש לנו שם יישוב יפה. נמצא ממש מצפון לנו, זה הר הגבוה ביותר שמצפון. וניתן לזהות גם את הרכס של... אתה רואה שם קטרבני מימין. הירוק מימין, בסדר. אז בואו נתקדם עכשיו, אמרתי שלא יהיה פה הרבה הסבר שחוזר על עצמו. חיברתי את הדרך לכיוון למעלה, דיברתי על העמק, והעמק הוא עמק פורה מקסים שבכל הדורות... אתה יכול להוסיף פה לשפה שאתה בקיץ בכיוון... נטף. עשיתי עכשיו, הראתי את הדרך הזאת לפני כמה שבועות, יופי של דרך. שרוף שרוף אבל הכל יפה, יעקב, והייתי בעין נטף שהוא מלא מים, שווה לרדת מנטף ולרדת לעין נטף ולהגיע לכאן גם כן, עוד מסלול חמוד. מה היישוב הערבי הכי קרוב? בית אל-מזבח? לא, הגדול, הגדול. הגדול הוא... הכי קרוב. בית ליקיה. בית ליקיה, בית... לא, בית... בואו, בואו, בואו. בציר הזה השמאלי עם הכיפת זהב הזאת. בית ליקיה בחד בתל-מזבח. אוקיי, בוא נמשיך. אני אסתכל עם כך. בוא נמשיך, המוצלח. החקלאי הקדום
שובב והגלמים של הערק הזה, ובכללם גם בני ישראל, היו זקוקים למים, היו זקוקים לגידולים שלהם. הם הקימו במות על הערים הרמים ותחת כל עץ רענן, ולמעשה בהקשר הזה אני רוצה להציג לפניכם נקודה חשובה בשטח שאחרי זה אנחנו נראה אותה נהיה בקרבתה. רואים את כל האזור התעשייה של מבוא חורון, ימינה ממנו מזהים דרך עפר שעולה על גבי תל. תל שטוח. לפני שנים, לפני שהירדנים בנו עליו את המוצבים שלהם והג'יפאים שחקו אותו עד עפר, היה על התל הזה רוגם אבנים. אתם תראו את הצבע הלבן של הכיפה ואתם תבינו את איזה רוגם אבנים היה שם. 10 מטר קוטר, 3 מטר גובה, ועשוי מאבני גביל, כמו שיש לנו כאן, אבנים כאלו, להבדיל מאבני הגזית שראיתם, עשו את הטות היפות. ובעצם רגמים, רוג'ומים, אנחנו מכירים מאזור ירושלים, מאזורים מערביים של ירושלים, החל באזור בית זית, דרך ולכיוון אורה. אחדים מהחוקרים זכו לפתוח, לפרק רגמים, והצליחו לזהות בתחתיתם מבנה פוליגוני, רב צלעי. רות אמירה לדוגמה, ברקאי, ולפניהם אפילו אבי השיחוב, אבי ה... לא פיטרי, מקליסטר, לא פיטרי. אגב, אני רציתי לראות את הראש של פיטרי ולא הצלחתי להגיע בתור כירורג. הורידו לו את הראש, הוא ביקש להוריד לו את הראש, לשלוח אותו ללונדון, לשים אותו, וזה נמצא בתוך צנצנת פורמלין, כי הוא האמין שהוא היה גאון מדהים. ובכן, הוא קבור בלי הראש בהר ציון. אז ככה, בחשיפה שאמרתי שהם מצאו למטה מבנים פוליגונים, מבנים רב צליים, שכנראה או במות או מבנה קבר. רות אמירן סוברת שזה במות, שכחלק מהגניזה, הרפורמציה הדתית של יאשיהו המלך, הוא פשוט כיסה אותם באבנים והשמיד את הבמות, וכל זה כמובן כדי שתהיה עבודה מסודרת אחידה במקדש. עכשיו אני אחזור ואומר איפה התל הזה. ימינה מהמבנה תעשייה עולה דרך לכיוון כיפה, על הכיפה יש כיפה שטוחה כמו תל כזה בנקודה הזאת. כן, אבל אנחנו נראה כאן מוגדות שאנחנו נהיה למטה בכפר שנמצא מתחתנו שם. אני רוצה רק לסיים כאן. כשאנחנו נראה את המקום, קוראים למקום תל אבו קוקה, ותל אבו קוקה מהווה מקום אידיאלי לאתר פולחני שמשקיף על העמק, מקום לבקש בו שפע מים, יבול פורה בעמק שפורס מתחת. וכאן אני רק רוצה להזכיר בשתי מילים את נבואתו של יחזקאל לגבי הבמות. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, שים פניך אל ערי ישראל, וינבא עליהם. ואמרת, ערי ישראל שימו דבר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים להרים ולגבעות, לאפיקים ולגאיות. הנני אני מביא עליכם חרב, ואיבדתי במותיכם, ונשמו מזבחותיכם. אז אם זה לא קורה, במציאות זה קורה על ידי הג'יפים, נשמו מזבחותיכם. יאללה. יאללה, אלון נמצא ימינה משם, ממש מתחתנו, כאן למטה, קשה לי להראות לכם, המבצע שם, אנחנו נהיה למטה, אז תראו את זה, זה מעבר לעצי האורן האלו, בדיוק מעבר לעץ האורן השמאלי. אז העניינים בכפר, היה פה ליד הבאר. הבאר נקראת ביר אל ג'אבר, או ביר אל ג'אבר. למעשה מסומנת
לא כבאר אלא כמעיין, נקודה כחולה מלאה. אז הגעתי לכאן ואמרתי וואלה בוא נחפש. אז יש לנו פה באמת מערכת מים שידידנו היה בתוכה, מכוסה היטב, מערכת שבנויה כבאר מכוסה עם קשתות, כן? מה היה פה? יש פה קשתות בפנים. קשתות ו... ואם אנחנו בעצם מנסים להבין, מדובר פה לא בבאר, אלא במערכת מים שאוספת מי מעיין, והמעיין מגיע משם, ולכן הנקודה הכחולה, ולא נקודה שמסמנת סתם באר, למרות שנקרא ביר אל ג'אבר. הפרשנות היא לא ג'אבר הגדולה או החזקה, אני לא יודע איך להתפרש את זה, מי שיודע כאן ערבית. שייח אחמד אג'אברה היה אחד מהקדושים, מארבעת הקדושים של הכפר יאלו, ולכן השם מגיע, מכאן מגיע השם ג'אבר. אנחנו נעלה עכשיו למעלה לתל, אני לא הולך לטייל עליו, אני הולך להראות פתח כניסה, אני מבקש כל מי שיש לו כאן פנס, לפני שאנחנו נחשף לשמש, כל מי שיש לו כאן פנס עולה למעלה, נכנס לדקה פנימה ויוצא. המקום מדהים, אני אומר, אני לא יודע כמה אנשים הספיקו להיות שם בפנים. מה יש שם? יש שם מערכת כניסה תת-קרקעית למבצר, בנויה לתלפיות, בנויה מסוטטת באבני גזית יפהפיות, וכמו שאמרתי, כלפי שמאל עולות מדרגות לולניות שעלו למגדל התצפית שהיה בפינה של המבצר. התקופה היא צלבנית, היא צלבנית מוקדמת, בסביבות 1118-20, כיוון הזה. לא, עולים ויורדים למטה, ואנחנו ממשיכים בשביל שהולך עוד יותר למטה לוואדי ההוא שם. זאת אומרת, תרמילים עלינו, אפשר להיכנס בלי התרמיל, אבל תרמילים עלינו ממשיכים. יאללה, פנסים החוצה וקדימה. חזי, זה אותה באר שראינו על הבוקר, לא? באותו רעיון, אני לא יודע את הכי הרבה. חבר'ה, לגמל שלמה הזה קוראים... לגמל שלמה הזה קוראים סוסת השד. סוסת השד. אתם רואים אותו, יש לו פשוט... בטן. בטן יפה, זה למעשה לא זנב, זה בטן. יש לו רגליים כרגע מפחיד, הוא עושה עונה מצד אל צד. הגמש הוא טורף, יש לו רגלי צייד איתן, הוא תופס את הטרף ואוכל אותו כמו שאוכלים תירס. שימו לב לנדנודים. כן, זה... כששלמה המלך רצה לרכב על... גמל שאמרנו שהוא לא יכול, אז הוא הפך אותו לגמל שלמה. זהו, שימו לב כמה יפה הוא. למעשה... תבדוק טוב, בואו... אוקיי, אנחנו נמצאים פה, למעשה... דיברתי בטיול הזה על מספר מפעלי מים. התחלתי בבאר, ממנה הגעתי למעיין שכבה, למעיין עם נקבה. עברתי למעיין שהוא מעיין טבעי, נקד ומעיין מלאכותי ב... היא לא שם, לא שם, לא שם, לא שם, בתוך אחד התאים, בבקשה. הגעתי למעיין מלאכותי בראש האמה התחתונה. עברתי לבאר שהיא לא באר אלא מערכת איסוף של מעיין. ואני מגיע לעוד מפעל מים שנמצא כאן בתוך הוואדי הזה. שנייה אחת אני רוצה רק פשוט להשתמש בזה בתור לוח כתיבה. בתוך הוואדי הזה נמצאת מערכת מעניינת. המערכת שיש לנו כאן בתוך הוואדי מתבססת על המים הנאספים אליו מכל צדדיו. היא מתחילה בערך כאן, רק את החלקים התחתונים אנחנו נראה. יש לנו כאן את הבאר הזאת באזור הזה, וכאן את מערכת המים הזאת, הזאת.
הנקבה ממשיכה מאספת המים פה לאורך הערוץ, פשוט אוספת המים לאורך הנקבה מצידי הערוץ, מתחת לקרקע, ומגיעה לאזור הבאר שעוד מעט נגיע אליה, אזור הבאר הבאה, עוד באר. אתם תראו בבאר הזאת נקבה שממשיכה מתוכה, אנחנו נציץ לתוך הבאר, אנחנו נראה בבאר נקבה שממשיכה מתוכה, נאספת כנראה לתוך המערכת הזאת. שוב אני ממשיכה. בהמשך, אנחנו נגיע אחרי כל הסיפור הזה, אנחנו עברנו מהבאר, ממשיכים הלאה בערוץ, ממשיכים הלאה בערוץ, ומגיעים למתקן איסוף מרשים ביותר, בית הקשתות, שכל מי שייכנס לתוכו, זה הולך יותר לפה, ככה, קשתות, מי שייכנס לתוכו יראה פה את הטרברטין של המים שהגיעו מן המערכת האוספת אל תוכו. ואפשר לראות את הנקבה הזו פה ופה. אז מי שרוצה לזחול, שיזחל פנימה. כי לא רק לזחול, אפשר לעבור שם. אני אף פעם לא הלכתי לכיוון הזה. הייתי בפנים. ו? הייתי, שחליתי בתוך הבור. הגעת ל... זה ששם, שעוד יותר שם. יש שלב שבו יש תוספתן כזה שנסתם, ויש בטלות, והשני מגיע עד לבור. עד לבאר, אתה מדבר. עד לבאר, כן, עד לבאר. הלכת לפה ונכנסת לתוך הבאר פה. כן. ויש פה מים? עכשיו אני חושב שאין מים, אבל אנחנו נגיע, תראו מסביב לבאר הזאת שקטות. אוקיי, זו הבאר. יש עוד כמה בארות. ויש לידה עוד באר ויש עוד למטה. אני רק מדבר פה על מערכת המים שבוספת את המים בתוך הערוץ הזה. אני לא יודע איך היא מתקשרת לתוך הנקודה הזאת, אבל זו בערך החלק העליון שלה, ואפשר לראות פה את הנקבה. הבית שתות אלינו שזה איזה וילה של... עכשיו, יש גרסאות שונות, תראו, יש שם גרסה שאומרת שהיה שם תחנת קמח, והיה זה, והיה זה, והיה זה. בית הקשתות, מבנה רומי מפואר, קצת קשה לתארך אותו, אבל הבנייה מרשימה מאוד, שימש כמערכת איסוף מים רצינית, אז יש מקומות שכותבים קסטלו. אבל... למדתי מילה. אבל... באמת, אתה צריך להצדיק את החולצה שלך. זה מה שלמדת היום, זהו. אבל בתכלס, יש... בספרים הופיע בצורה הזאת, אבל בתכלס, מאגר מים. תכלס. לא... כי ביטרוביוס בעצם מצייר את הקסטלו כמבנה לגמרי מורכב. אז אנחנו הולכים לשם עכשיו. ניקופוליס, גם למדת היום. ו... יפה. מורה. בדרך לשם... ניקופוליס, גם למדתי. רגע, מה זה קסטליו שיש לך? אני יודע שאתה קודם. קסטלו או קסטליו? קסטליו. קסטליו. קסטליו זה הטירה, אבל... קסטליו. נו, מה זה? איזה? נו, מה זה? קסטליו זה המערכת שמאספת את המים, מכניסה את המים. היא מתארת את המים, מורידה את הלחצים, משקיעה את ה... זה שמרכז את הארמון. של איך לא חשקה? יאללה. למטה למטה, שימו לב. מעל המים, במקום שבו יש צל ימינה, בחלק הימני רואים את היציאה של הטיפה. אבל הם חיים בכלל. שימו לב, מתחתנו, אני מצביע, תראו, בנקודה הזאת, איפה שם, תעמוד, תרים רגע את היד, מתחת ליד שלו, בצד הזה, מופיע, יוצא את הנקבה, למטה למטה. אחרי זה אני מאמינה לך, לא? לא, תראי, תאמיני לי, תסתכלי, תראי. מה תגיד, שאת לא מאמינה לו? לא, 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 אין שם שום נקבה. לא, זה לא עניין של אמונה. עכשיו תראו, פה אתם רואים את מה שאנחנו תמיד רגילים לראות בבארות. תסתכלו על הסימנים של החבלים, על צלע הפתח פה. רואים את השקעים של החבלים מהרבה הרבה שנות. זה לא קשור לזה. למטה לבדו קורות של שקמה ששימשו לבנייה של תחתית הבאר. אז אני אומר, הבארות היו מבוססות על שקמים. זה כן. תראו, לגבי עצי שקמה, אני הכי אוהב את הנושא של הגיל שלהם. כי התיארוך של שקמה, יש שקמה באזור, ליד המבצר.
פני הקרקע בחפירה מינימלית הגיעו, הרי העץ מתחיל בנקודה מסוימת, לכיוון אחד הוא מכניס את שורשיו, ולכיוון השני הוא בונה את גזעו ואת ענפיו. אז אתה יכול להבין את נקודת ה... את הנקודה, את השלב שבו נזרע עץ, התחיל לצמוח העץ, לפי מה שתמצא באותו מפלס. אז באזור מצאו שרידים רומיים. יותר גבוה מצאו שרידים צלבניים, יותר למטה, במקום שבו מתחיל העץ, נטע העץ, מצאו שרידים רומיים. נדמה לי שוקת או משהו בסגנון. בקיצור, העץ הזה הוא בין 2,000 שנה שם. דבר נוסף, לא, אין פה, הוא לא בנוי לטבעות לדעתי, הוא לא בנוי לטבעות. דבר נוסף לגבי תיארוך השקמה. ישנה שקמה שיושבת בחולון בכיכר שנקראת כיכר השבעה. כיכר השבעה לזכר שבעת הנוטרים שנהרגו ליד הזור בדרך להגן על הכביש ה... הוא הלך בסדר. לא, זה הרבה יותר. אליק שמיר, האח של משה שמיר, כתוב פרקי אליק, הספר היפה הזה לזכרו. והשקמה שם, יש לידה שלט של המועצה לשימור אתרים, שבקצה השלט מופיע ניטע על ידי גנני העירייה בתחילת דרכה של חולון. אז בהחלט, מי שיראה את זה, שווה לראות את זה. אז זאת אומרת, אני מדבר על 50-70 שנה, והשקמה הזו היא בנת בת מאות שנים. יאללה, בואו ניגש לקסטל... אבל יש לו בינתיים. תרדו למטה. בואו למטה, נקבע. בואו נרדת אליה, מי שרוצה שיפלו דיוק מפה, ויתלך לתוך המקום. ובריאו. היא הולכת כאן ימינה ושמאלה. אתה רוצה לזחול, לזחול. הנה, כלב, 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 כלב. צריך לבוא ולראות את מה שאתה עוד עוד זה מתפורע תפרו את זה לא בזמן אבל בחורות יכול להיות שמלא במים מלא יהיה מלא במים, בחורות במים תלוי בעמה לא סתומה מי שיורד משם מי שיורד שם יכול לראות את התת קרקעית שממלא את בית הקשתות אתם מוזמנים לבוא לפה בנפרד ולזחות בפנים? אז מה מוזרו הייתה מוזרו? זהו בית הקשתות.